ואחרי הלייב המפתיע הזה, אנחנו קצת ניתן מקום לוויזה, שוויזה אגב זה בבקונגו, יש תנה בקונגו. סי סי. וויזה זה בבקונגו ויין, לבוא. Não, venho Wiza. Venho Wiza. Yeah, vem em português. Wiza em português é vem. E sou da etnia Kikongo, mas é norte de Angola. Ok, você nasceu na onde? Naquela província? Eu nasci no município do Bungo. Do Bungo? Bungo. Bungo? Yeah. Bungo fica na norte? Norte, no, com o norte do Wiz. Ok, as Wiza, Shuadab, Oman. מוכשר, ואני שמעתי את המוזיקה שלו כבר לפני הרבה שנים בתוכנית, מגיע מוויש, שזה פרובינציה צפונית באנגולה, והיא די גובלת לקונגו, אז ככה שיש המון המון השפעות, גם מהמוזיקה וגם מהשפות. וויזה בעצם, אני הולך לשאול אותו על המפגש שלו עם איזה. וויזה, כואנדו גיורא או אבנר פלו קונטינו סוברה, יש את המוזיקאי שקיבאי שגרנו ישראל, אם עושה ואי תוקר כמו אני, כתו פנסו, כ... Na verdade, é uma sensação muito, muito linda, porque nunca, para além do Guior, nunca tive com outro músico que seja bom e depois produtor, mais velho de mim, muito mais lindo ainda. E quando vi o Guior apostou o flyer, disse, então, isso é uma coisa séria. Vi a cara do meu xará, mais ou menos meu xará, né? É o Isa, então é uma coisa igual. E então uma sensação louca, cheguei aqui no primeiro dia, fizemos uma música, depois brotou uma, a segunda música que foi maravilhosa, estou extremamente feliz. Vou traduzir, ok? O Isa אומר קודם כל כשהוא ראה את השם שלך, איזהר, אז הוא גם הרגיש שאתם סוג של תאומים גם מבחינת ששם, ואני אגיד את זה בכל זאת, הוא אמר שלכבוד הוא לא לנגן עם מישהו, שהוא אף פעם לא ניגן עם מישהו חוץ מגיורא, שהוא יותר מבוגר ממנו ויותר מוכשר, אז זה מה שהוא מרגיש. אני סך הכל מבוגר. כן, טוב. ואיזה, הפסוש די ישראל קונייסו מוזיקה די איזה. מה, יש סופר הוא קונייסו תו המוזיקה. נושבע מושבי הוא אגור האום הקנסאו דתי, ועושה ואי מפלר קטי פו דקנסאו, כן עובד הקנסאו, כי נושבע מוששקוטה. Ok, vamos ouvir o Maue. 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 A música fala. Porque em Angola, os bacongos são conotados que eles cobram muito alambamento. Quando alguém mante ou casa alguém, então, se for bacongo, eles pedem muito, muita coisa. Pedem televisor, girador, não sei quanto. Pedem o quê? Roubar? Não. Se tem uma menina, uh-huh. Então, se for uma menina bacongo, uh-huh. E eu sou de outra etnia, vou-te pedir a mão em casamento. Uh-huh. No nosso ritual, o casamento é o alambamento. Então, cobram muito. Eles pedem em troca da mulher muita coisa. Então, essa música fala disso. Essa Mau é na língua de Bakongo? Mau é tá em Kikongo. Kikongo. Exato. אז אני קצת אסביר, המאו é בעצם המשמעות של המילה, זה כשגבר רוצה לשאת אישה, הוא חייב לשלם לה המון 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 כסף ולתת להורים שלה המון המון דברים, וזה בעצם משהו שכנראה מאפיין. זה כמו בעברית, זה מוהר כן, בעצם. לא, אבל הוא אומר שהם... לא, המילה נורא דומה כן, למילה שלנו. נכון. זה מוהר. זה בדיוק אותו דבר, כשהוא אומר שהם ידועים בזה שהם דורשים הכי הרבה כסף על האנשים שלהם. מי? השבט שלו? כן, הבקונגו. כן. הבקונגו, אוקיי. ממש, ממש. לוקות שינגים ועל, מוקטו ונדת יאנדי. Lukot shingim valambuta muketu anda tayandi Andom bele ngomba, ngomba kwingwana swing Andom bele oro, ngoro kwingwana simanye Tovutu kakuna hata luanda pashluine Tovutu kakuna hata luanda pashluine Kamalongu, muluanda pashina Kamalongu Muluanda pashina mawe mawe wangwila mawe mawe fanza mambu mambitwina salawe fanza mambu mafatwine salawe mawe mawe wangwila
כל הקמפוס 106 FM, אנחנו באפריקה משדרת מאפריקה, מפגש מיוחד בין יזהר אשדוד לבין וויזה במסגרת הפרויקט פונטו קולטורל עם המפיק של הפרויקט אבנר חודרוב, בקאזה דה מוזיקה של העמותה לתרבות ואומנות, פונדסאו ארטי קולטורה. בניהולה של נעמה מרגלית שיושבת פה ולא מקשיבה. את לא מקשיבה. היא מקשיבה ורושמת הכל, מלאות. והייתי שמחה, יזהר, לשאול אותך קצת על מה שכן יצא באולפן בימים האחרונים, כי אתה הגעת לכאן ואתה התחלת לסדר את האולפן, וויזה הגיע לאחר איזה שעה, ואז התחלתם לנגן, ונוצר איזשהו מקצב. ורציתי לשאול אותך אם באת עם המקצב הזה מהבית? לא. לא, יצרתי את זה כאן. באמת, קודם כל, הגענו לכאן, אבנר ואני, והיה לי חשוב ליצור סביבת עבודה שתהיה לי נוחה ולכולנו לעשות מוזיקה, בדרך שאני רגיל לעשות. מחשב, סטרים, מיקרופונים ואת הכל. ובשנייה שהתנאים הטכניים נוצרו, אז התחלנו לתקשר, וויזה ואני. התחלתי להקשיב לו מנגן, ואני התחלתי לנגן גיטרה, ושמתי איזה ביט או שניים על המחשב. וזה באמת, זה הרגעים האלה שהכי מרגשים במקצוע שלנו, שבאמת פתאום זה קורה, יש מאין. זאת אומרת, עכשיו אני לא יכול לחשוב על זמן שהשני שירים האלה לא היו קיימים, שיצרנו ביומיים שלושה האחרונים, אבל הם לא היו קיימים. ופתאום זה נהיה, וזה היה ממש תוך שעתיים זה נוצר, הכל, שני השירים, כל הבסיס שלהם. יש שם כבר לשירים? יש שמות קוד כאלה. Exato, a outra é criança, né? Criança em português, em Kikong, podia ser Moana. Moana? É. Ah, que caráter na Shir Yelad? Yeladim. Yeladim. Quem? Mas também, ali achou que ברגע שהוא כתב את המילים, כמובן, זאת אומרת, הוא אלתר אותם בהתחלה והמוזיקה שלנו אולתרה, ואז ברגע שזה נוצר, אני חושב שיכתוב את המילים ושגיורא, שגם זכאי לקרדיט רציני שהוא מנהל את מרכז המוזיקה כאן, ובאמת נתן לנו את התנאים הנהדרים לעשות כאן מוזיקה. אז גיורא תרגם את זה לעברית, ואז אני הבנתי על מה השיר, והשיר מדבר על הילדים, מדבר על הילדים ופונה בעצם למבוגרים שמבקש מהם לשמור על הילדים. בעצם, וזה יפה ונוגע ללב, אפילו זה שונה מכל מה שאנחנו מכירים בארץ של הדיבור אל ילדים ומבוגרים מול ילדים. ומה זה שונה? אתה מרגיש שזה יותר עמוק וקשור יותר לזה, לבעיה אולי יותר עמוקה. זאת אומרת, יש פה יותר ילדים שזקוקים שהמבוגרים ישמרו עליהם, אני מניח, מאשר בארץ. זהו, בהיסטוריה, לפחות בהיסטוריה יותר קרובה שלהם מול ההיסטוריה יותר רחוקה שלנו, אבל זה מקביל לחלוטין בסופו של דבר. אתה מרגיש שאתה באפריקה? לא מספיק לצערי, כי אני באולפן, ואני, את יודעת, אני באולפן רוב חיי הבוגרים, אז אני לא מספיק ראיתי את לואנדה, אבל כמה שראיתי, קודם כל הרגשתי בבית מהשנייה שנחתנו. מתחיל ממזג האוויר וממשיך במשהו בעיר, באנשים, משהו מרגיש לי טבעי לחלוטין. אבל המפגש שלי עם אפריקה הוא בעיקר במפגש עם המוזיקאים האפריקאים, האנגולים. אז זה גם מצד אחד נורא טבעי, כי זה מוזיקאים, ויש לנו את השפה שלנו ואת הדרך להתקרב אחד לשני, ומצד שני זה שונה. וזה מחייב אותך, זה באמת מחייב את התקשורת המוזיקלית, כי לפעמים לא מבינים אחד את השני. פתאום גיליתי כמה חבר'ה מקונגו כאן, אז אני מדבר איתם צרפתית. אז באמת תהליך היצירה שלך כאומן, תהליך היצירה שלך בארץ, אגב, אם היה מפגש כזה בארץ, זה היה רץ מהר כמו שזה רץ כאן? זה היה קורה ככה? זה קרה כבר ככה? היו מצבים כאלה שקורים, אנחנו מכירים את זה שמוזיקאים נפגשים לפעמים להקה בחדר חזרות, או אנשים שאנחנו מארחים, מתארחים אחד אצל השני וקורה משהו, אבל יש משהו באמת בזה שאני מחוץ למקום הטבעי שלי, וכל ההתרגשות של ההרפתקה של לנסוע לאפריקה הפעם ראשונה ולהגיע לאנגולה, זה מוציא משהו, זה פותח אותי מאוד, ומיד הכל יוצא, ומיד הכל חד וברור. בוא נשמע שיר שלך. שלי? שלך. בלי קשר ל... לא, כן, כאילו שיר שלך שהיה לך איזשהו סיפור סביבו. אוקיי. יש לי שיר, השיר היחיד שאני חושב שאיכשהו באמת, לפחות בפנטזיה שלי,
תקשרתי עם, עם משהו אפריקאי, זה שיר מהאלבום השני שלי שנקרא הגשם ירד. לא בביצוע הלייב שלו, ביצוע אולפן, כשכתבתי אותו והתחלתי לחשוב על העיבוד שלו, הייתה לי תחושה שמשהו גם, גם משהו בתפילה הזאת, בתחושה הזאת שהגשם, מתי ירד כבר הגשם ומתי הגשם הזה ירד, וגם הגשם האמיתי וגם הגשם המטאפורי והיובש הזה. וחשבתי על אפריקה, אז גם בעיבוד יש המון כלי הקשה ואיזושהי תחושה כזאת, וחשבתי שצריך שיהיה בשיר איזושהי מילה באפריקאית, באיזושהי שפה אפריקאית, שלא ידעתי כלום, אני כל כך בור. והיה לי שכן, שאני חושב שהוא היה מגאנה, הוא גר בקומה התחתונה, והייתי רואה אותו בחדר המדרגות, ושלום שלום, ואף פעם לא ממש דיברנו. ואז יום אחד, ביום שהייתי אמור להקליט את השירה וקולות רקע שבאו כושים עבריים מדימונה, כך קוראים להם, לא יודע. בסדר. ואז עברתי אצלו, דפקתי לו בדלת ושאלתי אותו איך אומרים בשפה שלו הגשם ירד. אז הוא אמר משהו ואני זכרתי זה כמו שזכרתי את זה עד האולפן, כי לא רשמתי ונסעתי לאולפן, ואז אמרתי את זה להם, לחבר'ה מדימונה שבאו לשיר, והם כבר שרו זה. זאת אומרת, אני בטוח שזה לא דומה בכלל לאיך שאומרים את זה בשפה המקורית, אבל יש שם את זה בגשם ירד. השקט מתגבר, שוב קשה לנשום. אור אחר, זמן אחר, כביש לשום מקום, והגשם ירד. Shut up.